שלום לכולם, זה מוחמד זבידת. היום אני הולך לדבר על EKG ועל הקשר בין EKG למיוקרדיאל אינפרקשן, להתקף לבבי. פשוט איך אנחנו מאבחנים התקף לב ב-EKG. גם כדאי לציין שההרצאות הבאות והסרטונים הבאים, אני אדבר על נושאים ב-EKG ועל הקשר בינם לבין הלב, למחלות מטבוליות ואנדוקרינולוגיות שונות. וכאן ההרצאה, אנחנו נדבר על הבסיס של מיוקרדיאל אינפרקשן ב-EKG, ואני מקווה שבהרצאות הבאות אנחנו נתרגל את זה דרך דוגמאות ודרך EKG אמיתי לחולים שעברו התקף לבבי כדי להבין יותר. ומי שצופה בנו ומי שצופה בסרטונים, מספיק שיש לו ידע בסיסי ב-EKG כדי להבין על מה מדובר וכדי לקחת את המידע מהסרטונים ולפתח אותו ולקדם אותו. אז אם אני מתחיל, אנחנו נדבר בכללי איך אנחנו מאבחנים התקף לבבי או אירוע לבבי. בדרך כלל, כמו שכולכם למדתם באיזשהו שלב בלימודים שלכם, על שלושה מרכיבים עיקריים להבחנה של מיוקרדיאל אינפרקשן. הדבר הראשון זה היסטוריה ובדיקה פיזיקלית. ומה זה היסטוריה? פשוט בן אדם שמגיע עם תלונות שקשורות ללב או תלונות קרדיאליות, איך שאומרים, ובדרך כלל מגיע עם כאב לוחץ במרכז בית חזה, כאב בדרך כלל מקרין ליד שמאל או יד ימין, מקרין לאזור של הלסת התחתונה, ויכול להיות שזה מלווה בזיעה או בחילות והקאות. הדבר השני, עלייה באנזימי הלב, וכאן אנחנו נדבר על אנזים יחיד שהוא הספציפי והעיקרי ביותר לשריר הלב, שזה הטרופונין, וגם בהמשך תכף אנחנו נדבר עליו כמה מילים. והדבר השלישי זה עליות מקטע ST ב-EKG, ועל זה עיקר ההרצאה שלנו, ואנחנו גם נתמקד על זה בהמשך. אבל לפני שנמשיך, אנחנו נתמקד בעוד שתי נקודות עיקריות, ששליש מהתקפי לב או מאירועי הלב, אנשים מגיעים בתלונות לא ספציפיות. ומה זה אומר תלונה לא ספציפית? זה לא תלונות כמו שתיארנו קודם. החולה לא מגיע עם כאבים בחזה באופן לוחץ, לא מגיעים עם כאב עם הקרנה, לא מגיעים עם בחילות והקאות, פשוט מגיעים עם תלונות לא ספציפיות, למשל כמו התעלפות, קוצר נשימה, כאב בטן, תחושה כללית רעה. ומי אלה האנשים שיכולים, או קבוצות שיכולות, או אוכלוסיות שיכולות לתאר לנו סימפטומים לא אופייניים ולא קלאסיים להתקף לבבי? אלה קבוצות גיל, למשל סקנים וחולים סכרתיים. בגלל הגיל ובגלל הסכרת יש להם פגיעה עצבית, פשוט הם לא מרגישים את זה, וזה מה שנקרא silent MI. בנוסף לנשים שמגיעים בדרך כלל עם תלונות לא ספציפיות כמו כאב באפיגסטריום, תחושה כללית רעה, תחושה של ריפלוקס, תחושה של צרבות. לכן זאת נקודה שכדאי להדגיש אותה וכדאי לזכור אותה טוב. והנקודה האחרונה, האם זה נכון שאנחנו צריכים 2 מתוך 3 מרכיבים לאבחון או להבחנה של MI? בדרך כלל כדי לאבחן MI אנחנו צריכים 2 מתוך 3 מרכיבים שדיברנו עליהם, אבל זה לא תמיד נכון. למשל במקרה של חולה שאין לו עליות מקטע ST ב-EKG, או שיש לו עליות מקטע ST ב-EKG אבל אין לו היסטוריה מתאימה, בדרך כלל הסיבה תהיה כי לחולה יש פשוט silent MI או תלונות לא ספציפיות, כמו שאמרנו בקבוצות השונות. לכן זה צריך לקחת כל מקרה לגופו ולחשוב טוב טוב מה אנחנו עושים עם החולה הזה. אם אני אדבר כמה מילים על טרופונין, מאיפה מגיע טרופונין? טרופונין הוא פשוט אנזים שמופרש מהמיוציטים, מהתאים של הלב, שעוברים אסכמיה כתוצאה מחוסר אספקת דם ללב, וזה בדרך כלל כתוצאה מקריש דם או חסימה של העורק הקורונרי שמפסיק לספק דם וחומרי מזון לאזור מסוים מהלב, ואז שריר הלב מחליט לעבור אסכמיה ולשחרר חומר שנקרא טרופונין, והחומר הזה מופיע בדם
תוך שעתיים עד שלוש שעות מאז תחילה של האירוע. ומטרתו של האנזים הזה זה להגיד לנו שכאן יש שריר לב שהוא עובר אסכימיה, ובבקשה תצילו אותי. טרופונין אפשר גם לחלק את זה לעוד סוגים ועוד גיל, עוד ג'נרשן, עוד גיל. יש טרופונין שהוא גיל 1, גיל 2, גיל 3, ויש לנו טרופונין שהוא סוגים. זה פחות מעניין אותנו ופחות חשוב לנו, אבל כדאי לדעת שיש שני סוגים של טרופונין, טרופונין I וטרופונין T. שניהם הם טובים להבחנה של MI, אבל טרופונין T הוא פחות טוב במקרה שיש לחולה אי ספיקת כליות. בגדול, אם אנחנו מדברים על אירוע לבבי, על התקף לב שהוא מצריך צנתור לבבי וצריך ריפרפוזיה, זאת אומרת צריך חידוש של הזרימה של הדם בעורקים הקורונריים, אנחנו נדבר על שני סוגים. הסוג הראשון והעיקרי, ואנחנו על זה מה שאנחנו הולכים להתמקד היום, וזה הסוג בעל הפרוגנוזה הפחות טובה, שזה נקרא סטמי, או במילים אחרות ST segment elevation myocardial infraction. והסוג השני שזה נקרא non STEMI, non ST segment elevation myocardial infraction, non STEMI. ומה זה אומר לנו STEMI ו-non STEMI? פשוט הסטמי אומר לנו שלחולה יש עליות במקטע ST ב-EKG, ונן סטמי זאת אומרת לחולה יש לו היסטוריה מתאימה ויש לו בדיקת אנזים שהיא חיובית, אבל אין לו עליות מקטע ST ב-EKG. אז מה יש לו ב-EKG? יכול להיות שאין לו שום דבר ב-EKG וה-EKG תקין לחלוטין. יכול להיות שיש לו שינויים לא ספציפיים במקטע ST או בגל T, אבל העיקר שאין לו עליות מקטע ST ב-EKG. ומה ההבדל? למה הסטמי הוא בעל הפרוגנוזה המשמעותית ביותר? ולמה יש לנו עלייה של מקטע ST ב-EKG? כי בסטמי יש לנו עורק קורונרי שהוא חסום בחסימה מלאה, complete occluded, ובננסטמי לרוב אין לנו חסימה של עורק קורונרי מלא, יש לנו איזושהי חסימה שבמצב של סטרס, במצב של עלייה בתצרוכת חמצן על ידי שריר הלב כמו בפעילות גופנית, אז העורק הקורונרי כושל לספק את כל התצרוכת של החמצן, את כל האספקה של הדם, ואז אנשים מרגישים את הכאבים. אז פשוט סטמי יש לנו חסימה מלאה, בנן סטמי אין לנו חסימה מלאה. אז אם אנחנו מדברים, נתחיל לדבר עכשיו, שמנו בצד את הסטמי ונן סטמי, ואנחנו נתמקד עכשיו ב-ST elevation MI, שהוא בעל הפרוגנוזה הגרועה ביותר. ואם אנחנו נדבר על השינויים ב-EKG שמתרחשים בסטמי, זה בדרך כלל עובר שלושה שלבים, אבל לא בהכרח. הלב הוא לא עובד לפי by the book, הוא לא עובד לפי מה שאנחנו רוצים. אבל כדי להבין את זה, זה מתואר כשלושה שלבים עיקריים. בהתחלה יש לנו גל T שהוא גבוה ומחודד, ולאחר מכן גל T שהוא הפוך, או מילה נוספת למילה הפוך זה גל T שלילי או גל T נגטיב. אני תכף אשגע אתכם במילה הפוך ובמילה חיובי ובמילה נגטיב, כי על זה אתם תשמעו כל הזמן, אז כן צריך להבין מה זה אומר. הדבר השני, השלב השני זה עליות במקטע ST, יש לנו עליות בכל המקטע של ST, כמו שאנחנו רואים בתמונה השמאלית למטה. ודבר אחרון זה הופעת גל Q חדש ב-EKG. בכל EKG שהוא תקין יש לנו PQRST, אז יש לנו גל Q בכל EKG, אבל מה זה ספציפית שאומרים לחולה יש לו כבר גלי Q ב-EKG? אתם תכף תדעו מה זה גל Q. אז לזכור שיש שלבים, אבל הלב לא תמיד עובד לפי השלבים, אבל בהחלט הם קיימים. אני רוצה שתראו את ה-EKG התקין.
במטרה של הסרטון היא לא לתת לכם מספרים ולא לתת לכם שניות וכמה ריבועים הגובה של זה וכמה ריבועים גובה של זה, זה כן בהחלט לא המטרה. המטרה זה לראות ולהבין, וכל פעם שאתם רואים EKG זה פשוט מוסיף לכם. איך ללמוד, פשוט מה המפתח ללמוד EKG? המפתח הוא ללמוד הרבה ולראות הרבה EKG. אם אנחנו רואים הרבה EKG, אנחנו כן לא צריכים, ברוב המקרים צריכים לחשב כמה ריבועים ולחשב כמה זה מעל זה או מתחת לזה. אז כאן יש לנו את הגל P, כמו שאנחנו רואים, רואים את ה-Q, את הגל Q, את ה-R וה-S, ואחרי זה גל T. אז זה EKG תקין, P, Q, R, S, T, P, Q, R, S, T ו-P, Q, R, S, T. ומה הלא תקין? כאן אנחנו מתחילים. בהתחלה, בשלבים הראשונים ל-ST Elevation MI, הגל T הוא גל T שהוא גבוה, גל T שהוא טול, והגל T מגיע לפעמים עד לגובה של קומפלקס של QRS, ואפילו הגל T יכול להגיע בגובה שלו מעל לגובה של QRS, של הקומפלקס של ה-QRS, ותופעה זו נקראת היפר-אקיוט T-Wave, ולפי מספר מקורות שההיפר-אקיוט T-Wave הזה זה משהו שיכול להיות את הסימן הראשון או השלב הראשון ל-ST Elevation MI, להתקף לבבי. כאן בתמונה מה שאנחנו רואים זה ככה, אנחנו רואים בצבע אדום את הקומפלקס QRS, ובצבע ירוק אנחנו רואים את הקומפלקס, את הגל של גל T, וכאן אנחנו רואים שגל T מגיע או אפילו טיפה מעל לגובה של QRS, לכן המצב הזה נקרא Hyper-Acute T-Wave, זה פשוט רגע לפני הרמה של כל המקטע של ST, אז זה יכול להתאים בשילוב קליניקה ואנמנזה מתאימה, זה יכול להתאים לשלב ראשון של או עדות ראשונה להתקף לבבי. אם אנחנו ממשיכים לדבר על גל T, אנחנו נדבר על משהו נוסף. אם אנחנו נסתכל על התמונה למטה, אנחנו רואים, אני ציירתי לכם, אני בעיגול בצבע אדום, את הקומפלקס של ה-QRS. ככה, אם אנחנו יכולים לדמיין שבאותו ליד, שאם אנחנו ניקח את הקומפלקס של ה-QRS ונכניס אותו מתחת לגל T, ואם זה נכנס בלי בעיות, זה תמיד מצב לא תקין וצריך לחפש סיבה. כאן מה שאנחנו רואים בתמונה זה משהו שנקרא קלאסי הייפר אקיוט טי וייב, שיש לנו גל T שהוא כל כך גבוה, מגיע אפילו פי 2 מעל הגובה של קומפלקס של ה-QRS, ובדרך כלל זה לא נכון, בדרך כלל גל T לא מגיע לגובה של קומפלקס QRS. אז שוב, אם אנחנו ניקח את הקומפלקס QRS ונשים אותו מתחת לגל T וזה נכנס, וזה נכנס חופשי, וזה מגיע ישר מתחת לגל T, זה תמיד לא תקין, ובדרך כלל זה מעיד על התפתחות של התקף לב. אז אנחנו ממשיכים לדבר על ה-T-Wave, אז בשלב הראשון אמרנו שיש לנו גל T שהוא גבוה ומגיע מעל הגובה של ה-QRS, בשלב השני, אחרי שיש לנו פגיעה או שיש לנו אינפרקט, הגל T עובר להיות שלילי, ואם אנחנו לא עושים רפרפוזיה, אנחנו לא מחדשים את הזרימת דם ללב על ידי צנתור, הדבר הזה ממשיך להתקדם. ואנחנו נראה שיש לנו נגטיב T-Wave, אנחנו נראה גל T שהוא שלילי למשך שנים ואפילו עד כל החיים. אז ככה, עוד פעם, לאחר מכן, לאחר שגל T שהוא היפר-אקיוט, אנחנו נראה גל T שהוא הפוך ושלילי, זו אותה מילה. במידה והלב עבר רפרפוזיה מהירה על ידי צנתור,
הגל T חוזר להיות חיובי ותקין. מה זאת אומרת חיובי ותקין? זאת אומרת שזה מצב התקין שלו. במידה ונגרם נזק לשריר הלב, ויש לנו כבר אסכמיה, אז זה לא יעזור לנו אם חידשנו שריר, את הזרימת דם לשריר הלב, כי התאים כבר מתו. אז במצב הזה יש לנו true infarct, אז גל T נשאר שלילי למשך שנים, ואפילו עד כל החיים. היפוך גל T או גל T שלילי, זה אותה מילה, כממצא בודד אינו אבחנתי להתקף לב. למשל, לצורך דוגמה, אנשים שמחברים אותם ל-EKG ומתחילים לעשות hyperventilation ומפחדים, אז דבר זה יכול בעצמו לעשות היפוך גל T אפילו במנגנון לא ידוע. לכן, אם אנחנו לוקחים EKG, EKG לבד לא מספיק, אנחנו צריכים אנמנזה, אנחנו צריכים סיפור מקרה, אנחנו רוצים תלונות, ואז ביחד אנחנו מקשרים להבחנה הנכונה. עוד טיפ קטן לגבי גל T, מתי תדעו שגל T, שהוא גל T הפוך, גל T שלילי, אם הוא תקין או לא תקין, או לפחות שזה מעיד על אסכמיה או לא מעיד על אסכמיה. למשל, אם אנחנו מסתכלים על הצד השמאלי התחתון של התמונה, אנחנו רואים גל T שהוא שלילי, יש לנו P, יש לנו QRS ויש לנו T שלילי, negative T wave, גל T שהוא הפוך. אם אנחנו שמים חץ באמצע של גל T, אנחנו נראה שהחלק הראשון לפני החץ והחלק השני אחרי החץ הם פחות או יותר שווים אחד לאחד, וזה בדרך כלל נקרא symmetrical T wave inversion, וזה לרוב מעיד על אסכימיה, לרוב. בצד הימני למטה של התמונה אנחנו רואים שוב PQRST, אבל הפעם אנחנו רואים, אם אנחנו שמים חץ, אנחנו נראה שהחלק הראשון של גל T לא דומה לחלק השני של גל T. ומה זה אומר? זה אומר לנו שיש לנו כאן asymmetrical T wave inversion, וזה בדרך כלל לא מעיד על אסכמיה. זה יכול להעיד למשל על היפרטרופיה של שריר הלב, יכול להעיד על תסמונת וולף פרקינסון וייט, יכול להעיד על right bundle branch block, יכול להעיד על המון דברים, אבל לרוב זה לא ממקור אסכמיה. זאת אומרת, זה לא ממקור שיש לנו עורק קורונרי חסום. טוב, אז אני בלבלתי אתכם. פעם אמרתי לכם שגלתי צריך להיות חיובי, והגובה שלו פחות מ-QRS, ופעם אני אומר יכול להיות שגלתי שהוא שלילי תקין. אז יש כמה מצבים שבהם כן אנחנו נראה גל T שהוא שלילי, שהוא הפוך, במצב תקין. למשל, בליד V1 ו-V2, במיוחד בצעירים ונשים, בליד V1, V2, V3 בילדים. מה זה ילדים? משהו בסביבות גיל 14-15. גל T שלילי או הפוך בליד 3 כממצא בודד, זה משהו שהוא תקין, והכרחי, וזה משהו עובדה שצריך לקבל אותה, שגל T צריך להיות שלילי בליד AVR. אם גל T אינו שלילי בליד AVR, צריך לרוב ולחשוד ולחשוב, הסיבה העיקרית לזה, שמישהו חיבר את ה-EKG לא נכון, פשוט צריך לסדר את החוטים מחדש ולעשות EKG מחדש. והדבר השלישי, אנחנו מדברים על הרמה של מקטע של ST סגמנט. כמו שאנחנו רואים בתמונה למטה, יש לנו את כל המקטע של ST שהוא גבוה, וזה גבוה מעל הקו האיזו אלקטרי, ובהמשך אנחנו נדבר מה זה הקו האיזו אלקטרי. רוב הספרות העולמית היום, בדרך כלל אנחנו משתמשים במקטע PR, מגל P עד PR, שזה הקו האיזו אלקטרי, שאין לו, אין פעילות חשמלית, אבל רוב המחקרים היום ממליצים להשתמש במקטע של TP, בין מקטע T לבין מקטע P של אחריו, כקו האיזואלקטרי. ואז כאן אנחנו רואים עלייה במקטע של קו איזואלקטרי,
את העליות ST מעל המקטע של איזו, מעל הקו של המקטע של איזו אלקטרי, ואז כאן אנחנו בדרך כלל העליות של ST נמשכות למספר שעות, ואם יש לנו חולה שהעליות של ST נמשכות מעל מעבר מספר שעות והם לא חוזרים לנורמה, זאת אומרת שאנחנו צריכים לחשוד במצב שנקרא ונטרוקולר אנירוזם. זה מצב שיש לנו פגיעה בקיר או בשריר של הלב במיקום של האיסכמיה, וכאן אנחנו צריכים לחשוד בהבחנה הזו. אז ככה, מה אנחנו עושים כשלא בטוחים אם זה עליות ST או לא? לפעמים מה שקורה שאחד, שתיים, שלוש אנשים מסתכלים על EKG ואומרים זה משיכות, לא, זה לא עליות, זה לא משיכות, זה עליות, זה לא עליות. מה אנחנו עושים שאנחנו לא בטוחים האם מדובר בעליות ST או לא מדובר בעליות ST, במיוחד שאין לנו אנמנזה כל כך או קליניקה שכל כך מתאימה למשהו ממקור קרדיאלי? אנחנו עושים שני דברים, וזה נכון תמיד. דבר אחד, אנחנו מסתכלים אם יש לנו EKG קודם להשוואה, אם לחולה עבר EKG לפני, ואנחנו מסתכלים ואנחנו רואים שב-EKG הקודם לא היה לו עליות מקטע ST ועכשיו יש לו עליות מקטע ST, פשוט צריך להסתכל על שתי תמונות ולהגיד מה ההבדל. אם יש לנו הבדל, אז כן מדובר בעליות ST. זה הדבר הראשון. אבל במידה ואין לנו EKG קודם להשוואה, מה אנחנו עושים? אנחנו מנטרים את החולה, אנחנו עושים עוד EKG חוזר בעוד 15 דקות, בעוד שעה, אבל העיקר שאנחנו נעשה EKG חוזר, זה מה שנקרא serial ECGs. פשוט אנחנו עושים EKG חוזר, ואם ה-EKG החוזר אנחנו כבר רואים שיש לנו עוד יותר עליות במקטע ST, אז כנראה זה באמת עליות של מקטע ST וזה לא משהו אחר. לכן תמיד או EKG קודם להשוואה, או אנחנו מנטרים את החולה ועושים עוד EKG בעוד רבע שעה, בעוד חצי שעה, בעוד 40 דקות, בעוד שעה, ואז אנחנו, אם אנחנו רואים הבדל, אז זאת אומרת שמה שאנחנו מסתכלים עליו זה באמת עליות מקטע ST. סוף סוף הגענו ל-Q-Wave, ו-Q-Wave, כמו שאמרנו, בכל EKG תקין יש לנו גל Q, כחלק מהקומפלקס של QRS. אבל מה ההבדל כאן במקרה של התקף לבבי? במקרה של התקף לבבי יש לנו גל Q שהוא עמוק. מה זה אומר לנו שיש לנו גל Q שהוא עמוק? זה אומר שיש לנו גל Q שהוא שלילי יותר והוא עמוק יותר והוא נגטיב יותר. כולם אותה מילה. מה זה גל Q? אם אנחנו מסתכלים על התמונה, אנחנו מסתכלים על התמונה השמאלית העליונה, אנחנו רואים שיש לנו PQRST, כתוב למעלה normal, וזה התקין. במקרה שיש לנו ST elevation MI, למשל בתמונה הימנית למטה, איפה שכתוב abnormal, אנחנו רואים בהתחלה גל P, אחרי גל P אנחנו רואים צניחה חדה למטה, וזה הגל Q שלנו, זה הגל השלילי הראשון ב-EKG, זה גל Q, הגל הנגטיב הראשון, השלילי, ההפוך בראשון ב-EKG, זה גל Q. כאן אנחנו רואים שיש לנו גל Q שהוא מאוד עמוק. אחרי גל Q שהוא מאוד עמוק, אנחנו רואים שיש לנו עלייה במקטע ST. וזה מעיד על איסכמיה, וזה מעיד על התקף לבבי. אז ככה, גל Q נמצא באופן טבעי ב-EKG כחלק של קומפלקס QRS, כמו שאמרנו, אבל המשמעות מזה שאומרים יש ב-EKG גל Q, זה אומר שיש לנו גל Q עמוק או ארוך, שלילי למטה, או שלילי מהנורמה. הופעה של גל Q עמוק מעיד על מוות בלתי הפיך של תאי שריר הלב, וזה אומר שזה נשאר מופיע ב-EKG לכל החיים. אם למשל חולה עבר אוטם, עבר התקף לבבי בעברו, וכבר נגרם איסכמיה לשריר של הלב, בעוד כמה שנים, בעוד 10 שנים, 100 שנה, לא משנה,
כל פעם שאנחנו עושים לאותו חולה אקג, אנחנו שוב, אנחנו נראה שיש לנו גלי Q. אנחנו רואים גל Q שהוא עמוק ושלילי יותר מהנורמה, כי באזור הזה יש לנו כבר נזק ואיסכמיה ומוות של תאי שריר הלב, ואין לנו חיים שם. אז פשוט זה נשאר לכל החיים. האזור שמתרחש בו איסכמיה מפסיק להעביר גירויים חשמליים, ולכן הגירוי החשמלי מתרחק מאזור האיסכמיה, דבר שנקלט על ידי EKG כ-Deep Q Wave. הגל, אם הגל של החשמל מתרחק ממקום X שמהלב, אז ה-EKG קולט אותו כמשהו שלילי, וכאן יש לנו איסכמיה, ואז יש לנו Q שהוא יותר עמוק ויותר שלילי. בואו נמשיך שתבינו עוד יותר. מה זה ההגדרה של Q? כאן אני מרשה לעצמי בפעם הראשונה לתת לכם מספרים. ההגדרה של גל Q, עמוק או שלילי או פתולוגי, זה אומר, אחד, שגל Q רחב מעל 0.04 שניות, וזה לא משנה המספר. מה שמשנה שהרוחב של גל Q הוא מעל ריבוע אחד קטן, והעומק של גל Q הוא לפחות רבע מגובה של R באותו קומפלקס של QRS. טיפ קטן, בדרך כלל גל Q פתולוגי, פתולוגי זה שווה לגל Q עמוק, זה שווה לגל Q שהוא שלילי יותר. אז בדרך כלל גל Q פתולוגי, עמוק או שלילי, מופיע בשני לידים עוקבים ומעלה. זה פשוט מופיע באותו אזור ובאותם לידים שהופיע בהם העליות מקטע ST, באותם לידים שאנחנו הבחנו מיוקרדיאל אינפרקשן. עוד טיפ, במידה ויש גל Q עמוק, ללא כאבים בחזה או עליות מקטע ST, זה דבר שיכול להעיד על אוטם ישן. כמו שאמרנו, אם לחולה עבר עכשיו אוטם לבבי ויש לו כבר גלי Q כתוצאה מאיסכמיה בלתי, או איסכמיה שהיא לא מתוקנת, וזה ממשיך, אז פשוט החולה הזה, אם נעשה לו עוד EKG בעתיד, אנחנו שוב נראה גל Q, אבל הפעם בלי עליות ST, בלי כאבים בחזה. ואז אנחנו אומרים, יכול להיות שהחולה הזה עבר אוטם בעברו, ואיך אנחנו ידענו? כי ראינו גל Q ב-EKG. שוב, זה גל Q ב-EKG. אם אנחנו מסתכלים, אנחנו רואים בתמונה השמאלית התחתונה, גל P, אחרי זה Q, אחרי זה R, אחרי זה S, אחרי זה T. אז פשוט אנחנו כאן רואים שיש לנו רוחב של גל Q הוא ריבוע בדיוק, ריבוע קטן וטיפה, ואנחנו רואים שהעומק של גל Q הוא כמעט, או אפילו יותר מרבע של גל Q.